שנייה, נו. אוקיי, ברור. רגע, רגע, רגע. יש? מתחילים. רגע. הנה, ברכת החנוכה. רגע, נו, אל תדיקי אליי. ברוך אתה. תתבייש לך איזה יהודי אתה. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, ונבנו מקדש חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני. בתיאבון, מה עוד חנוכה? בבקשה, יובל, תודה. טעים. איך אני רואה לכאלה? אני לא זוכה לזה. מה עוד חנוכה זה לחתוליה? אום. אם הם מתכבדי. אכלתי, זה טעם ביסלי. מה אתה אוכל את זה? אתה צוער? גם מי אוכל את זה? איזה מזר, אתה יודע. רגע, רגע, חתם איזה טבעוני. פס טבעוני אוכל אוכל של חתולים. זה טעם של אוכל של חתולים. זה הטעם שדמיינתי שיהיה לזה. של אוכל של חתולים. תומר. אוי, זה. הנה גליה הרזונת. שלום. אוי, אוי, אוי. והנה, אונה, אונה, עמי, עמי, אונה, אונה, אמא, דבתא, דבתא, אונה, אונה. דבתא. דבתא. תגיד משהו, תגיד. לא, לא, יא סנוב. אתה סנוב? תגיד, אתה סנוב? כן. אתה. מה זה? מה זה? אונה. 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 תגיד עוד פעם. תגיד אמיר. תגיד אמיר. מה? תגיד אמיר. אתה רוצה לדחק עם נועה? נועה אמרה שהאוכל הזה עשוי מ... נועה, מה קרה? מפיגולים. לא, נועה, זה יעבור לחד החתונה. אלה עם קרת מתחתנת. מה זה עשוי? יובל, תגיד כמה מילים. שיש לך בר מצווה בעוד כמה ימים? כל השבוע. אני מתרגש. אני מתרגש, זה מצולם. הוא יודע. אני אביא גם את המצלמה.